Amen. רגע, גם... אה? יש עוד ילדים פה שרוצים להדליק. אוקיי, כל אחד ידליק נר, אבל אין לנו אש. נתן. זה הנר החמישי. זה לא משנה. בן, עוד... בוא, לא, רגע. עוד אחד. בוא תדליק נר. אבל בן... זירות, זירות. לא שמש, השמש בסוף, הלבן בסוף. הלבן בסוף. הכתום. את הכתום. יופי, יונתן. לתת ליונתן, זהירות. כל הכבוד. יונתן, עוד אחד. אוקיי, בן עוד פעם. ואחרי זה בן עוד פעם, ויונתן בסוף את השמש. מה לא? אחרי זה עידו. עידו עוד פעם, כן. עידו. רגע, בן. לא. הנה, יופי. כל הכבוד. עידו? את הכחול. יופי. כל הכבוד, עכשיו תיתן לי יונתן. ואחרון, אחרון. אבל אבא. ומאוד. לא, לא, לא. אוי, מה? אוקיי, להתחחק עכשיו מהמאה. להתחחק, ואת החנוכיה אנחנו עושים רחוק מהילדים. ואפשר... וואי וואי וואי, אפשר לשיר עכשיו. רגע, מה רוצו ישו? תמיד פיגע. מה להביא? שירים? אה, אני...